אנחנו בשרשרת קפיטליזם קשוב, בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555, ואנחנו ככה מתחילים. אני צביה ברונשטיין. החבר'ה קוראים לי המוטיבטורית ותכף תשמעו למה. ב-26 שנה האחרונות הייתי מתורגמנית לשפת הסימנים, ובתור מתורגמנית לשפת הסימנים בעצם ליוויתי חרשים להמון המון תחומי ידע. כל מה שמצא חן בעיניי עשיתי תעודות למגירה ולארון ולא עשיתי איתם שום דבר. עד שלפני עשור קיבלתי בעצם סטירת לחי מערוץ הבית שלי, ערוץ הספורט דאז. ואמרו לי, את מיותרת, לכי הביתה, אנחנו שמים במקומך כתוביות. וזה בעצם שלח אותי למסע חדש, מסע שבו פגשתי את גלעד, שאותו אני מארחת היום בשרשרת הזאת, כחרוז הבא שלי. אהלן אהלן, מה העניינים? מצוין, תודה, תודה על איזה האירוח. כיף, איזה כיף, איזה כיף שבאת להתארח אצלי. ואני אספר לכם שנייה על המסע שלי בעשור האחרון. אה, בעשור האחרון בעצם ממתורגמנית לשפת הסימנים הפכתי להיות הקול האילם על הבמה, מהקול האילם בעצם לקול המדבר, לקול שמביא בעצם ידע, מידע חדש ואפילו איזשהו ניתוח חדש של המציאות בעידן החדש המיוחד הזה שאנחנו צועדים בו, כשהכל בעצם רקום בעיניי בין המקומות הנפשיים שלנו, המבנה הנפשי שלנו, אני באה מעולמות ה-NLP, לתוך הדבר הרוחני הזה שמשתף בעצם, מייצר בעצם אצל כולנו עכשיו משהו אינטריגי כזה מאוד מעניין, ופתחתי בשנתיים האחרונות מכון שנקרא אפיקי רוח, מכון לאימוני אימון ואמונה, ואני בעצם משלבת NLP, יהדות, ומייצרת בעצם קורסים שלמים שמביאים כלים מאוד יישומיים, מאוד שמאפשרים שפה פשוטה ויישומית מיידית לשינוי רב עוצמה ולשינוי מאוד מאוד גדול בחיים בקצת זמן. ומתוך הדבר הזה אני יודעת נפגשנו ככה גלעד ואני באחד הפודקאסטים שהוא אירח אותי ברדיו מודיעין בזמנו, והיום אה, שנינו בעצם, כל אחד מאיתנו התפתח ככה בהקשבה, בפיתוח עוצמות, בפיתוח יכולות של אנשים אחרים, ואנחנו עובדים ככה וגלעד, יאללה, תציג את עצמך. וואו, טוב, אז אני הייטקיסט ב-DNA, בנשמה, הייטקיסט לשעבר, אבל מתוך הסיפור חיים שלי, ותכף ניגע בו, אני חציתי את הקווים והתחברתי לעולם הרגש, ואני מבין היום כמה, גם כשאנחנו בקפיטליזם, גם כשאנחנו בסכלתנות, גם כשאנחנו בעולם העסקים, כמה חשוב שנהיה קשובים לרגש ולמה שקורה בנו, כי בסוף האנשים הם אלה שיוצרים את הקפיטליזם. היום אני מאמן רגשי, אני עובד עם תת מודע טיפולי, עם כלים מעולם ההיפנותרפיה, טבילה בקרח, טיפול רגשי במגע, כל זה העולם שלי, אבל עדיין את כל זה אני עושה, כמה שאני מדבר רוחני ורגשי, את כל זה אני עושה בשפה מאוד ארצית, שכלתנית, בכל זאת מהנדס מחשבים בסוף היום. אני עושה את הדברים האלה בתהליכים שאני מעביר פה בקליניקה שלי באחד על אחד, או בהרצאות, או בסדנאות שאני מעביר, והדגש שלי כאמור הוא קודם כל בואו נהיה אנחנו מאוזנים רגשית בין עולם השכלתנות, העולם שבחוץ, לבין עולם הרגש, כי אי אפשר להיות רק שכלתן או רק בחוץ, ואי אפשר להיות רק בעולם הרגש. אנחנו רוצים ליצור איזשהו איזון, וזה מה שמאפשר, ואיזון זה אומר שלא הכל לוי דווי, יש אתגרים, החיים קורים, אבל אם אני מאוזן אז אני יכול להתמודד בקלות ובצורה נכונה עם המקומות המאתגרים היותר קשים, וזה מאפשר לי לפרוח גם בעולם השכלתני שבחוץ, בליזום, בלי עכבות, בלי מחסומים, בלי אמונות מגבילות, לא בלי, עם התמודדות או לדעת לנהל אותם, כי איך מישהי אמרה לי אתמול, אבל אני עדיין מפחדת, אני אומר, הפחד משרת אותנו, עוזר לנו לשמור עלינו, הוא שומר עלינו. השאלה אם הוא מנהל אותנו, או אנחנו רואים את הפחד, רואים את החששות, ויודעים להתנהל עם זה, זה רק עוזר לנו לדייק. אז זאת תפיסת העולם שלי, וככה זה מה שאני פועל. מהמם. אז אני סקרנית מאוד לשמוע ממך היום.
קודם כל, לפני שאנחנו בכלל צוללים פנימה לעומקים ממש ממש בואו נתחיל מהרובד העליון. כשאנחנו נפגשים עם המטופלים שלנו, עם הקבוצות שאנחנו מנחים, שנינו מדברים בעצם איזושהי שפה מאוד יישומית, שפה מאוד מאפשרת, איך אמרת? ארצית. אני רוצה שתדבר שנייה, איך הגעת בכלל לשלב את עולמות הרוח עם השפה המאוד מאוד יישומית הזאת שלך? כמו כל סיפור טוב, התחיל ממשבר מאוד גדול. אני את הקריירה המקצועית שלי התחלתי כמהנדס מחשבים, עבדתי בכמה חברות גדולות, מהר מאוד הגעתי לעולם הסטארט-אפים והתפתחתי שמה ממהנדס צעיר לראש צוות ומחלקה, ראש מחלקה, עד שבעצם עשיתי חלומו של כל הייטקיסט ממוצע, רילוקיישן לחו"ל עם אשתי ושלושת הילדים. קיבלתי תפקיד בכיר במשרד של החברה באירופה, עברנו למינכן בגרמניה, הילדים למדו בבית ספר פרטי דובר אנגלית, שעה וחצי אנחנו בסקי באלפים, ואם רוצים לנסוע לוונציה או לברצלונה נכנסים לאוטו ופשוט נוסעים. הייתי במקום שהוא כאילו הטופ, גם מקצועית, גם משפחתית, גם אישית, הכל. לצערי כשהיינו שם אשתי סיגל אובחנה כחולת סרטן שד גרורתי, והתחלנו שם את הטיפולים וזה, אבל מהר מאוד הבנו שאנחנו צריכים לחזור לארץ, לדבר את השפה שלנו, משפחה, חברים, זה חלק מהתהליך שעוזר לריפוי, להתמודדות. ואחרי שחזרנו לארץ הסיפור הוא טיפה יותר מורכב, אפשר לעקוב אחריי ברשתות לשמוע את הסיפור המלא, אבל מה שקרה זה שבסוף 2011 לצערי סיגל נפטרה, ואני נשארתי לבד עם 3 ילדים, ומה עושים עכשיו? כאילו לא ידעתי, אני סיגל הייתה אחראית על הבית, על הבישולים, על המערכות יחסים חברתיות של המשפחה, אני עבדתי, מקסימום הייתי אחראי על המנגל, עד היום אני אחראי על המנגל. ובתור מנהל פרויקטים, בתור הייטקיסט, בתור שכלתן, אני ניהלתי את האירוע הזה, דאגתי, הלכתי ללמוד לבשל, למדתי איך מקפלים סדין עם גומי, אלה היו התמודדויות שלי. לקח עוד איזה 1.5 או 2 עד שפתאום משהו בי קרס, אני עליתי במשקל נורא, בחלון זמנים ממש קצר, 3 חודשים, עליתי במשקל, נהייתי טרום סוכרתי, דלקות בכל הגוף, ונהייתי בן אדם לא נעים לי ולסביבה, זוגיות שהייתה לי התפרקה, כאילו כל החיים שלי באיזשהו חלון זמנים ממש קצר התפרק, ולא הבנתי למה, לא הבנתי. ושאתה הולך לרופא שלבוש בחלוק לבן ויושב מאחורי מסך ואתה אומר לו אוקיי, מה קורה איתי, בוא תתקן אותי, משהו לא בסדר, ואז הוא נותן לי איזה קופסת כדורים כזאת ואומר לי קח את זה ותתרגל, ככה זה, תלמד לחיות עם זה. אני ממושמע, מנהל פרויקטים, נותנים פרויקט אני עושה, קניתי את הכדורים וישבתי איתם בבית, ואני זוכר שיחה שהייתה לי כשהכדורים היו מונחים על השולחן בסלון, ואני מדבר עם הקופסת כדורים הזאת ואני אומר אבל לא יכול להיות, אני לא מבין פה משהו, לא יכול להיות שעכשיו אני עוד 30-40 שנה לוקח את הקופסת כדורים הזאת, כי זה לא הגיוני, הייתי רוכב על אופני שטח, הייתי פעיל חברתית, ופתאום הכל קורס כזה לתוך איזה חור שחור. זה המקום שבו אני הבנתי שאני צריך לטפל בי, כי זה לא משנה, הסטארט-אפ שהיה לי, אפרופו קפיטליזם, סטארט-אפ שהיה לי עם שותף, הכל קרס, הכל התפרק, כל הקפיטליזם קרס בגללי, בגלל מי שאני, בגלל מה שקורה לי. וזה המקום שהבנתי שאני לא, משהו חסר לי במידע, במה שאנשים אומרים לי, והלכתי והתחלתי לחפש, ולמעשה זה המקום שעד אז בתור זכר אלפא, סטארט-אפיסט מצליח, נסיעות לחול, תערוכות, מה זה היה? ללכת לפסיכולוג זה לחלשים, ללכת לאימון זה כלום, מה זה? זה לא בשבילי, אני חזק, אבל פתאום אני התפרקתי, ושם עוד פעם אני טיפה אקצר במסגרת הפורמט הזה, אבל הגעתי יצא מזלי שהייתי מאוד אמיץ ולא הסכמתי לקבל את התשובות הסטנדרטיות, והלכתי ופגשתי החל מאנשים רוחניים, נומרולוגית, אסטרולוגית, קבליסט,
מתקשרת, הקבליסט אמר לי תוסיף עוד אות לשם שלך. אמרתי לו, כמה אמרת עולה המפגש הזה? שילמתי לו והלכתי באמצע. כאילו היו כמה דברים שלא עברו לי בגרון טוב, אבל מתוך השיחות עם האנשים האלה ועוד קריאה שעשיתי, הבנתי שבעצם משהו בי לא בסדר, זה החוסר הקשבה למה שקורה לי בפנים. אפשר לקרוא לזה בהרבה שמות, לאינטואיציה, לתחושת בטן, לחוש השישי, כל אחד יקרא לזה, היום אני כבר יודע, יש כאלה קוראים המדריכים, יש כאלה קוראים לזה תקשור, זה לא משנה איך קוראים לזה, אלוהים, המלאכים, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, אבל בסוף זה איזשהו קול פנימי, שלא הקשבתי לו, לא שלא הקשבתי לו, דרסתי אותו, לא הסכמתי לקשוב, לא, אבל אני צריך להיות הקפיטליסט הזה של עוד כסף ועוד אוטו יותר גדול ולנסוע 3 פעמים לחו"ל. זה לא עובד ככה אם אתה לא מקשיב למה שקורה בפנים. והנושא שלנו פה על קפיטליזם קשוב, אני אומר קשוב לאנשים שהם אלה שיוצרים את הקפיטליזם. ושם היה מקום שאני בו למדתי, היה מאוד קשה לעבור את המעבר, לחצות את הקווים מהשכלתן לעולם הרגש, אבל ברגע שהצלחתי ולמדתי ותרגלתי והתחלתי להאמין בעצם בקול הפנימי שלי, ברגש שלי, מה אני מרגיש, ולקבל אומץ להגיד את זה החוצה. מה שאני מרגיש בפנים זה יופי, אבל אני גם צריך לתווך את זה החוצה. וגם כשהעולם מביא לי טריגרים של לקוח שלא רוצה לשלם, או תערוכה שאיזה מסך שהזמנתי לא מגיע, איך אני מתמודד עם זה רגשית? ברגע שהבנתי איך לעשות את זה, אמרתי, אוקיי, זה מה שאני רוצה לעשות. אני לא מעניין אותי השכלתנות, אני מבין שהיא לא יכולה להתקיים בלי הבסיס הזה. אז אם זה הבסיס, אז בוא תעבוד בזה, בוא תעשה עם זה. והיום מה שאני עושה, אני מביא את כל הניסיון שלי, את כל הדרך שאני עשיתי, את כל הברכיים המדממות שאני זחלתי על סלעים וקוצים, כדי להגיע למקום הזה, והיכולת שלי לראות את העולם הקודם, את העולם האחר הזה של הקפיטליזם והשכלתנות, שלא מאפשר לנו, לא יושב, זה מנכ"ל אחד שישב אצלי בתהליך, הוא אמר לי, תקשיב, יושבים בחדר דירקטוריון, כל אחד מעלה רעיונות ואת הדעה שלו על מוצר חדש שהחברה רוצה לעשות, והוא אומר, אף אחד לא העיז, כולם אמרו, כן, מנהל שירות לקוחות, זה מוצר נדרש וזה, הוא אומר, אני עצרתי רגע, ושאלתי את המנהל מוצר את השאלה שהיממה את כולם, שאלתי אותו, ותגיד לי, מה אתה מרגיש? האם המוצר הזה יצליח או לא? כולם אמרו, רגע, ככה. אקסלים, חבודה, דיווח לבורסה, לא, אני רוצה לדעת מה אתה מרגיש. אז נכון, אי אפשר בתשקיף לבורסה לכתוב, מנהל הכספים מרגיש שהמוצר הזה יצליח. זה לא עובד ככה בעולם הקפיטליסטי, אבל זה עובד ככה בפנים. בחדר הדיונים, בחדר הדירקטוריון, כן, זו שאלה לגיטימית שכדאי לשאול, כי אם אני לא מחובר רגשית למה שאני הולך לעשות, זה לא יעבוד. אנחנו יכולים לראות את זה היום בחוץ, גם בהפגנות שקורות, ולא משנה מאיזה צד מסתכלים. כשאנשים מחוברים רגשית לרעיון, הם ילכו כל הדרך. אז בואו ניקח, ואז מה שאני אומר, בואו ניקח את זה לעולם הקפיטליסטי שלנו, נדאג שאנחנו אנשים בצוות שלי, קודם כל אני, אם זה המנכ"ל, מהמנכ"ל דרך הסמנכ"לים ועד אחרון אנשי הצוות, נהיה מחוברים רגשית, ואז זה יעבוד. המוצרים יעופו. אז אני רוצה ככה לקחת אותך עוד צעד אחד ככה לתוך המסע הזה, כי המסע שלך היום כולל המון המון כלים. אתה בעצמך עברת מסע מאוד ארוך, סיפרת לנו עליו ממש על קצה המזלג. אני באמת מזמינה כל מי שמקשיב, מאזין לנו עכשיו, לכו תעקבו, תשמעו את ההרצאות המלאות שלו על הסיפור. ואני כן רוצה לשאול אותך, כשאתה מדבר הקשבה, היום אתה מדבר הקשבה במגוון כלים, יש לך ארגז כלים מאוד מאוד רחב, למדת המון המון כלים, ואתה היום מתמקד בשלושה שאתה אומר, אלה הכלים הכי אפקטיביים שאני מצאתי. אתה אומר, תת מודע טיפולי, היפנותרפיה וטבילה בקרח. רגע, מה זה בכלל תת מודע טיפולי?
מה זה אומר? תת מודע טיפולי זה אומר שמתוח פה קו בין השכל, בין השכלתנות, בין האקסלים, בין הדוחות, לבין מה שיושב למטה, וזה עולם הרגש. התחושת בטן, הלב שלנו, כל המקומות האלה שמחזיקים, היום את יודעת, אומרים שהמוח הזה הוא יופי, אבל יש לנו עוד מוח, עוד שני מוחות, אחד בבטן, מערכת העיכול שלנו, ואחד בלב. יש מלא נוירונים, כמו שיש במוח, יש גם בלב, ויש גם בקיבה, וכשאנחנו אומרים, מתהפכת לי הבטן, יש סיבה. אז כשאני אומר תת מודע טיפולי, זה אומר שאנחנו מצליחים רגע לעמעם, להקטין, להחליש את כל השכלתנות, את כל מנגנוני הגנה שחיים בנו, של מה יגידו עלינו, והאם זה, ומה יחשבו עלינו, והאם אני אצליח, והאם אני מספיק טוב, את כל המחשבות האלה רגע לשים בצד, להזיז אותם, אי אפשר לבטל אותם, אבל להחליש אותם, ואז מתאפשר לנו איזושהי גישה לתוך עולם התת מודע שלנו. בעולם של האימון, עוד פעם, המקום השכלתני הזה, אנחנו אנשים של חומר, אוקיי? אנחנו צריכים לדבר משהו שאנחנו מבינים, שאנחנו מסוגלים לתפוס אותו. אני לא מדבר עכשיו על נשמות והמימד החמישי, זה לא השפה שלי. אנחנו רוצים משהו שאפשר להחזיק אותו, ואז השם, במרכאות, שאנחנו נותנים לדבר הזה, זה בעצם לדבר עם האינטואיציה שלי, או אני מאוד אוהב לקרוא לזה, הילדה הפנימית, או הילד הפנימי. אותו ילד קטן, שאבא כעס עליו למה הוא הביא ציון 97 ואמר לו ואיפה נעלמו עוד 3 נקודות, שגרם לו להבין שלא משנה מה הוא יעשה הוא אף פעם לא יהיה טוב ברמה שאבא יאהב אותו באמת על מלא, וזה גרם לעוד שרשרת של המון המון החלטות שאותו ילד קטן קיבל, והילד הזה היום יושב בתוכנו, כי ההחלטות האלה, החוויה הזאת קרתה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וזה נהיה האוטומט שלנו. והאוטומט הזה יושב בתוך התת מודע שלנו. ואם אני רוצה לעשות איזשהו שינוי, בכל החוקים האלה שאני כילד בניתי לעצמי, שהם מנהלים אותי היום, אם אני רוצה לעשות שם איזשהו שינוי, אני צריך ללכת לדבר עם הילדה הקטנה או עם הילד הפנימי הזה, ואיתו לעשות במרכאות את המשא ומתן, של אוקיי, אני מבין שההחלטה הזאת שמרה עליך כשהיית ילד קטן, כדי שאבא לא יכעס עליך, שתרגיש שאתה אהוב. לחילופין יש גם את המרצה, אני אוותר על כל מה שאני חושב, או על כל מה שאני רוצה, בתמורה למה שאחרים מצפים ממני או רוצים ממני, כי זה תנאי ההתקשרות שאני הבנתי בתור ילד שעובדים לי. אלה כל מיני חוקים שכתובים בספר החוקים שלי, או במניואל שמנהל אותי, ועוצרים אותי היום, כי היום ברור לי כתור בן אדם מבוגר שלא טוב לי להיות מרצה, ואני בתור בן אדם מבוגר שאי אפשר להצליח בהכל, אני יודע שנכשלים, אני יודע שאני לא יכול למצוא חן בכולם, אני יודע שהמוצר שאני הולך לעשות, לא כולם יאהבו אותו, אני יודע, אבל מה שאני מרגיש בבטן זה אותו ילד קטן שמפחד שאבא לא יאהב אותו, או אמא, לא משנה. אז זה התת מודע טיפולי, להבין שאת הטיפול לא עושים עם המיינד, זה לא לקחת עכשיו איזושהי תמונה, להפוך אותה לצבעוני, להגדיל אותה, זה עובד, אבל זה עובד בפינות. אם אנחנו רוצים לעשות עבודת עומק, אנחנו צריכים ללכת ליסוד, והיסוד יושב בתוך התת מודע. איך עושים את זה? אני משתמש עם מגוון כלים, השניים העיקריים, קודם כל זה כלי שנקרא, או שיטה שנקראת היפנותרפיה, זה איזשהו תת נושא בתוך עולם ה-NLP, שבעצם מאפשר לנו להגיע לאיזושהי רמה מדיטטיבית מאוד עמוקה, זה סף חלום או סף שינה, זה נקרא חלום בעירות, שבו בעצם המנגנון הדיפולט נטוורק שלנו, מנגנון האוטומטים שלנו, זז רגע הצידה, ואז אפשר תוך כדי שיחה, פה בקליניקה, יושבים על הספה ותוך כדי שיחה, יחד עם המתאמנת או המתאמן, אני יכול להיכנס ויחד איתו לדבר עם עולם התת מודע הזה, עם התודעה הפנימית שלי, עם הילדה או הילד הפנימית. אני אעשה ספוילר, ביקשת בהתחלה משהו טיפה יותר רדיקלי, זה לא נגמר בילדה הפנימית. לפעמים צריך להגיע גם לעוברית, לפעמים מגיעים גם לביצית ולזרעון,
ואני אסביר למה. כי אם אמרנו שאותו ילד קטן גדל בהוויה של אבא דורש ממני מצוינות, איפה נעלמו עוד 5 או 3 נקודות כדי שאני אקבל את 100, זה חוויה שקיבלנו בתור ילדים. אבל אם אנחנו מסכימים שרגשות בכלל אנחנו מרגישים בגוף הפיזי שלנו, נכון? אם אני שמח ואני מאוהב, אני מתמלא, ואם אני כועס, עצוב, מפוחד, מתוסכל, אני מרגיש קיבוץ, אנחנו מרגישים את זה בגוף. זוכרת? מפה ומטה, אנחנו מרגישים. ואז אם אנחנו מסכימים על זה שרגשות אנחנו מרגישים בגוף הפיזי שלנו, בתוך האיברים הפנימיים, אומרים נשבר לי הלב, יש לי פיק ברכיים, הדם שלי קפא, אנחנו מדברים את המילים האלה, הן מתארות רגש בצורה של חוויה פיזית. אז אם עכשיו רגע אנחנו נחשוב על העוברית הקטנה שהיא בבטן של אמא, היא איבר בגוף של אמא, איבר זמני, היא עוד מעט תיוולד ותהיה תינוקת וילדה ומבוגרת, אבל כרגע בהיריון היא איבר בגוף של אמא, היא מחוברת עם חבל הטבור לכל מערכת ההורמונלית של אמא. אז אם אמא מפחדת, העוברית מרגישה, אם אמא שמחה, העוברית מרגישה, אם אמא, היא אמא צעירה והיא עכשיו בחששות, יו, ואנחנו זוג צעיר ואיך נסתדר עם הכסף, והאם האבא הזה באמת יהיה אבא טוב והוא יעזור לי? כל המחשבות שרצות לאמא בראש, העוברית מרגישה, היא לא מבינה, אין לה קוגניציה, אבל היא מרגישה את הווייב הרגשי, ולכן אותה עוברית כשהיא נולדת, היא לא נולדת דף חלק, היא כבר נולדה עם איזושהי הוויה רגשית. העולם מסוכן, אני צריכה לוודא שיראו אותי, אני צריכה לדאוג לעצמי, כי אני יודעת שהזוג הורים הזה הם לא מסתדרים ביניהם, ואני חייבת לוודא שאני אשרוד. כל מיני מחשבות כאלה, אם מגיע לי או לא מגיע לי, מותר לי לתפוס מקום, אסור לי לתפוס מקום, אסור לי להפריע לאמא, כי גם ככה יש לה צרות. אני נותן כל מיני דוגמאות מהקליניקה. העוברית מקבלת כל מיני החלטות, שאחרי זה היא נולדת איתם, והיא נהיית הילדה שהיא גודלת להיות, והאישה מבוגרת, וההחלטות האלה מנהלות אותנו. אז כשאני עושה את ההיפנותרפיה, אני נכנס, ולפעמים, אחרי שמזהים מה הם ההחלטות, נכנסים, מדברים עם הילדה, ולפעמים הילדה אומרת, אני לא יודעת, אני באתי עם זה. באתי עם זה? בואי תביא את העוברית רגע, בואי נדבר איתה רגע. ואז אנחנו יכולים להגיע שהעוברית תגיד, אבל זה לא אני ככה באתי. אז יכול להיות שהביצית, כי הביצית היא עם אימא כבר 20, 30 או 40 שנה, והיא חובה את כל, שאנחנו קוראים, אומרים אפי גנטיקה, לזה אנחנו מתכוונים. הביצית שהייתה אצל אימא, היא חוותה את אותם חוויות שהאימא חוותה. עכשיו גם האימא הייתה פעם ביצית אצל סבתא, ואם סבתא חוותה משהו, יכול להיות שהביצית של אימא נושאת בתוכה את התדר הזה, ואז כשאני נולד, אני נושא גם כן את אותו תדר, וזה נקרא העברה דורית. ואת כל הדברים האלה אפשר לדבר אותם, ולעבוד עליהם עם היפנותרפיה. מהמם. אני רוצה, ורק... אני כן, רוצה סליחה. שנייה לזרוק אותך חזרה לתוך לתוך המקום שבו אתה אומר, רגע, יש לי 3 כלים עיקריים שאני משתמש בהם, ואחד מהם בינינו, זאת אומרת, שמעתי את התת מודע הטיפולי ואת ההיפנותרפיה, ואני לגמרי מצטרפת, אני באה מעולם ה-NLP, זה הלחם והחמאה שלי, אנחנו בגלל זה כל כך מחוברים, אתה ואני גם. והראש שלי אומר שהכלי השלישי שאתה בחרת, הטבילה בקרח, הוא טרנד. עכשיו, הוא טרנד למנהלים, למנכ"לים, לאנשים שרוצים להוכיח שהם אנשי ברזל וכולי, אבל אתה, אדוני, לקחת אותו לז'אנר אחר, לכיוון אחר, בדיוק מתוך העולם הרגשי, ואני חושבת שזה משהו שזה must לשמוע איך בעצם דווקא הדיבור הפנימי הזה, והיכולת שנייה להיכנס פנימה לעולם התת מודע, והיכולת הרגשית, איך בדיוק עם זה אתה מצליח להכניס אנשים לדבר הכי מפחיד בעולם, כאילו טבילה בקרח. איך אתה עושה את זה? אז נכון, טבילה בקרח, אי אפשר לתאר את זה בשום צורה, אין מילים יפות, זה לא כיף. לא כיף להיכנס לתוך אמבט קרח. הגוף נכנס לסטרס, הגוף צועק, משהו פה סכנה, בוא תציל אותי, תצא מפה.
אני משתמש באמבט קרח כמו, אני קורא לזה סימולטור לתפעול שלנו, גם סימולטור לסטרס, כי אם אני יודע שאני נכנס מרצוני לאמבט, ואנחנו לומדים כחלק מהתהליך איך אני מנהל את הנשימות שלי, איך אני מנהל את כל הקורטיזול והאדרנלין שאני מרגיש בהם הצפה, כשאני לומד לנהל את זה בצורה מבוקרת, אז גם כשאני אעמוד אחר כך מול הדירקטוריון ואני צריך לתת הסברים או להציג את המוצר החדש שלי או לדווח את הדוחות, אם אני בסטרס אני אדע לנהל את זה כי הגוף זוכר את החוויה. אחד מהדברים שקורה בזמן טבילה באמבט קרח, אמרנו זה לא כיף, כל כלי אדם מתכווצים, ובעיקר בעברים הפריפריאליים, כי הגוף אומר אני חייב לשמור על החום ליבה שלי, ואז כל מה שמיותר במרכאות כמו הגפיים, הידיים, רגליים, הם פחות חשובים כרגע, אז הגוף מצמצם או מכווץ את כלי הדם האלה, וזה בעצם סוג של כאב שאנחנו מרגישים בעיקר בבעונות הרגליים אבל גם בידיים, ואז הדרך או הטכניקה שבה אני משתמש היא בעצם ללמד את הטובל או הטובלת לעשות הפרדה רגע, זה לא אומר ניתוק, זה לא אומר להתעלם, אבל רגע המוח שלנו יודע לעשות דבר אחד בו זמנית. נכון שאומרים על נשים של מולטיטאסקינג, זה לא ממש נכון, הן יודעות לעשות דברים מהר מאוד, הרבה יותר מאיתנו הגברים, אבל זה לא באמת מולטיטאסקינג, אנחנו יכולים להתרכז רק בדבר אחד בו זמנית, ואז אם אני לומד בזמן הטבילה בקרח להתרכז, זה מתחיל מהנשימה, הכל מסתובב סביב הנשימה, אני מתרכז בנשימה, אני סופר את הנשימה, ואז המוח עסוק בלהתרכז, בלהרגיע את המערכת הפרסימפטית שאומרת אין פה נמר שרודף אחריי, לא, אף אחד לא הולך לטרוף אותך, בוא תירגע, אנחנו דרך הנשימה מנהלים את זה, ואז ברגע שאני מתרכז בנשימה, אני לא מתרכז בבעונות ברגליים, כי אנחנו יודעים שמה שאנחנו מתרכזים בו גדל. אז אם אני אתרכז בכאב של הרגליים או של הידיים, אז הכאב הזה יגדל, אבל אם אני מתרכז רגע בנשימה, פתאום הכאב נוכח, אנחנו לא מאבדים את התחושה, אנחנו מאבדים את התחושת קור בגוף, אבל היא כאילו מתרחקת, ואז נוצר איזשהו שקט. אני לומד לעשות את ההפרדה בין הכאוס במרכאות שבחוץ, של הכאב, לבין הקול הפנימי שלי, ושם מגיע תובנות, שברגע שאני מתרכז בנשימה, ואני מקשיב לקול הפנימי שלי, ואני כל הזמן מזכיר לעצמי, למה אני פה בתוך האמבט, ועוד רגע זה ייגמר, והכל בסדר, ואני באתי לפה מרצוני, ואני יודע שזה לטובתי, ויש יתרונות בריאות, כל הדיבור הזה שחל בתוכי, יחד עם ההצפה של הדופמין שקורה לנו בזמן שאנחנו בתוך הטבילה, מגיע איזשהו מצב כזה שהוא חצי תודעה שונה, שמאפשר לי לשמוע, כמו שאני עושה בהיפנותרפיה על הקורסה, הוא קורא על סטרואידים בתוך האמבט, והוא מאפשר לנו להגיע לתובנות ולשמוע את השקט הפנימי שלנו ברמות הרבה יותר טובות, הרבה יותר עמוקות, ומשם מגיעה צמיחה וגם מגיעות דמעות לפעמים. מהמם. אני רוצה לשאול אותך, ככה לסיכום, כי באמת אנחנו מתקרבים לדקה האחרונה, אני רוצה לשמוע ממך אולי איזשהו טיפ, או איזושהי מנטרה שאתה הולך לפיה, איזשהו משפט שאתה מחזיק בתוכך, ואתה ממליץ לאנשים שבאים איתך במגע ליישם בחיים. הטריגרים שיש בחוץ, הלקוח כן שילם את החשבונית, לא שילם את החשבונית, אני צריך להכין מצגת, הטריגרים בחוץ גונבים לנו את תשומת הלב של ההקשבה הפנימית. אני ממליץ לפחות פעם ביום, תסגרו את הדלת, תסגרו את החלונות, תשימו מוסיקה שקטה ותשבו, תעשו כמה נשימות עמוקות, להכניס אותם עד תחתית הבטן ולנשוף החוצה לאט, ותקשיבו, תקשיבו לקול שעולה בכם, פנינים יוצאים משם. מהמם. אני רוצה להודות לך כל כך, באמת, שבאת להיות החרוז הבא שלנו בקפיטליזם קשוב. אה, אחד הדברים שאני מאמינה בהם, באמת, זה הכוח, שיתוף פעולה בין אנשי טיפול מצדדים שונים, מכיוונים שונים, כדי לראות בסך הכל, כל אחד מאיתנו תופס אחרת את המטופל ואת האנשים שמולנו, ואיזה כיף לי, לעונג לי, שאנחנו קולגות. ותודה רבה שהיית פה איתנו תודה, תודה. ב-555. תודה רבה.